אמוי. אבל אני לא יודע איזה סולם, אתה יכול לסמן, לא סולם, בחנות הזאת. אז אין מה על הגג. איך סנייפר לא אם זה צריך? לא, יש לי בן תפיק, תודה. איזה רעש כיסא את זה. עלי רחוק. אחד יבוא לנו מהגג. Oh, yeah, dude.
לא יעשו בשביל כסף. עוד תקנות לא דאוס? חוץ מזה, יש שם צ'יטרים גם. לא, קרן מה... מה? קפר! מה זה צריך להיות? עשית את זה בבניין שלנו צריך להרוג את התפוס חוזרים מהר מאוד, אני לא יודע לא מה אחי, מה זה? מה יש לחברים? יא מניאק! גם מכת קאדי בתיק, אחי. איזה מניאק, אמרתי ששברתי אותו.